שלום לכולם, כאן גיל. היום אני אלמד אתכם שתי דברים. אחד הם קסם מאוד מגניב, ושתיים הם איך לגרום לקלף להגיע בצורה מאוד חלקה למעלה. אז קודם כל אני אראה לכם את הדבר הראשון, לגרום לקלף להגיע למעלה. אוקיי, אז אני רוצה שתגיד לי מתי לעצור. כאן? אוקיי, זה הקלף שלכם. מלכה יהלום, אוקיי? עכשיו מלכה יהלום זה הקלף שלכם. אני רוצה שתראו שהחבילה הזאת היא חבילה רגילה לחלוטין, אוקיי? עכשיו נסגור את החבילה, וכל מה שצריך לעשות זה לבוא ככה, והקלף יקפוץ למעלה. יש חלקכם בטח יודעים עכשיו איך עשיתי את זה, כי אני לא הכי מומחה בזה, אז אני אראה לכם, למי שלא הבין. אתם פשוט עושים ככה עד שאומרים לכם סטופ, ואז למה אתם לא מראים להם ככה, למשל, או למה אתם לא מראים להם ככה? סיבה אחת פשוטה. אתם רוצים שיהיה כאן פינקי ברייק, אז מה שאתם עושים זה אתם מראים להם, ואז אתם עושים שיהיה כאן פינקי ברייק, או הפסקת זרת, מה שבא לכם. ואז אתם צריכים לדעת איך לעשות את הדבר הזה. גם אני לא הכי יודע, תסתפקו בזה. אז בעצם אתם שמים את זה כאן למעלה, וכן, שנייה. זה גם טוב, שתשימו את זה פה. ואז בזמן שאתם שמים את המניפה, אתם עושים משהו, אני אראה לכם את זה בלי המניפה, אתם שמים את המניפה, בלי המניפה זה יראה ככה. אוקיי? ובעצם שלא יראו את זה שאתם עושים את זה, ככה. ואז אתם פשוט סוגרים את זה, ואז זה חוזר להיות למעלה. אוקיי, עכשיו. אוקיי, שלום לכולם, יש לי כאן את החבילת בייסיקל הכחולה שלי, בייסיקל סטנדרט. נראות שזה באמת כחול. אוקיי, עכשיו תראו מה נעשה. אני אערבב אותה. שנייה. ואולי עוד פעם נערבב אותה. אוקיי, עכשיו תראו מה נעשה. אני רוצה שתגיד לי מתי עצור. אפרופו קרדיט לנטלחה על הקסם המדהים הזה. אוקיי, כאן נעצור. זה איפה שעצרתם, נוציא שתי קלפים. סבבה. עכשיו תראו מה נעשה. מה שאני אעשה, זה אני בעצם אסגור את החבילה. סבבה, אוי, מצטער. אני אסגור את החבילה, ועכשיו ששתי הקלפים כאן, שתי הקלפים, מה שאני אעשה, זה אני בעצם, אני רוצה שתגידו לי מתי לעצור. תגידו סטופ. כל מקום שבאתם. כאן, אוקיי, קצת מקום לא שגר, סתם. מה שנעשה זה פשוט נשים את הקלף הזה הפוך, ככה. אוקיי, אותו דבר נעשה עם הקלף הבא. תגידו סטופ. כאן, נשים את זה הפוך, ונסגור. עכשיו תראו מה נעשה. בואו נחפש ליד איזה קלף עצרתם. הנה, אחד ליד השתיים לב, השני ליד נסיך הלב. אוקיי, עכשיו מה שאני אעשה זה אני אשים שנייה את החבילה כאן, ואני רוצה להראות לכם איזה קלפים אתם בחרתם. אתם עצרתם בכל מקום, וזה הקלפים שיצאו לכם. אבל לא רק זה, אתם יכולים כולם להסכים איתי שהקלפים האלה כחולים. לעומת זאת, כל החבילה אדומה. עכשיו אני אלמד אתכם איך עושים את זה. כדי לעשות את זה אתם צריכים מן הסתם 4 קלפים כחולים, וכל השאר אדומים. אוקיי, אז תוציאו את הקלפים הבאים, איזה קלפים שבא לכם, שיהיו תואמים. למשל, נסיך יהלום, נסיך לב, ושתיים לב ושתיים יהלום. ואחרי זה תוציאו מהחבילה האדומה, תוציאו את אותם קלפים, את הקלפים האדומים האלה, ושימו אותם בצד, כדי שלא יהיה את אותם קלפים. ואז שימו קלף כחול, שנגיד 2, נסיך, 2, נסיך. זה חשוב להמשך. אוקיי, עכשיו מה שאתם עושים, זה אתם לוקחים את הקופסה הכחולה שלכם. אני לא עשיתי את זה במהלך הקסם, אבל תעשו את זה, זה די משכנע.
אתם לוקחים את הקופסה הכחולה ושמים את החבילה האדומה עם 4 קלפים כחולים בתוכה. אוקיי, עכשיו אתם שמים את הבייסיקל, אתם שמים את החבילה בתוך הקופסה, אוקיי? ואז אתם בעצם מוציאים את זה, ולא מוציאים את זה ככה. מוציאים את זה ככה. כאילו לא שזה משנה, זה פשוט יותר טוב, פשוט תעשו את זה ככה. ואז אתם עושים ככה, אתם מראים 1, 2, 3, אתם רואים, ואת הרביעי אתם לא עושה, כי אז הם יראו שזה אדום. ואז אתם עושים 1, 2, 3, אתם רואים שיש לנו כאן חבילה כחולה, וזה משכנע אם אתם עושים את זה טוב. עכשיו מה שאתם עושים זה אתם בעצם מערבבים. אתם מערבבים ככה, זה קטע שדי מצחיק אותי. ככה, ואז פשוט מחזירים את זה ככה. זאת אומרת שזה יישאר כאן. ואז עוד פעם מערבבים, ככה, ואז מחזירים את זה לכאן. ואז אתם מוודאים שהחבילה הפוכה, זאת אומרת שהפנים יהיו לזה שלכם. אז כאילו את זה ככה ועושים, תחתכו עד שאומרים לכם סטופ. נגיד הם אמרו פה, תחתכו קצת יותר כאילו, אל תחתכו כמו שאני חתכתי עכשיו, תחתכו יותר כזה ככה. ככה נגיד והם אמרו פה סטופ. עכשיו תראו מה נעשה, ואז תמיד זה יצא הקלפים הכחולים, רק שתדעו. ואז אתם לוקחים 2 קלפים כחולים, ואז אתם מסתכלים כאילו בקטנה איזה קלפים זה. אתם רואים? ואתם לא מראים להם אתם לא מראים להם את הצד הזה, טוב? ואז מה שאתם עושים זה הקטע הכי מסובך. מה שאתם עושים זה אתם בעצם שמים את הקלף הזה כאן, ואז כל החבילה ככה. בלי שהם יראו שזה אדום. חשוב מאוד. זה באמת כל הקסם הזה, זה נראה כאילו אתה מתעסק בחבילה כחולה. ואז מה שאתה עושה זה אתה הופך את זה חשוב. ואז אתה אומר להם, תגיד לכם מתי לעצור. אם הנסיך פה, אז אתם צריכים לשים את השתיים לב. אתם צריכים לזכור את זה, שזה לא יצא מוזר. אם השתיים פה, אז אתם צריכים לשים את הנסיך. אוקיי, עכשיו תגידו לי סטופ. נגיד ואמרתם פה, אתם צריכים לשים את השתיים, אתם שמים את זה פה, הפוך, ככה. ואז אותו הדבר אתם עושים, ככה. הפוך, ככה. עכשיו אתם יכולים לפרוס את זה, ככה. נגיד שאני לא אוהב לפרוס, אני אוהב לפרוס, פשוט אין לי הרבה מקום פה. ומה שאתם עושים זה אתם אומרים בוא נחפש איזה קלפים עצרת לידם. אחד עצרת בשתיים לב ואחד עצרת בנסיך לב. סבבה. אתם לא מראים להם, אתם לא עושים ככה. אתם משאירים את זה ככה. מאינסטינקט שלי לעשות את זה וזה טעות. טוב, אז אתם אומרים אתם עצרתם בכל מקום, אבל תראו זה. ואז הם חושבים שזה הקסם. ואז אתם אומרים, אתם יכולים להסכים איתי שהקלפים, אתם הופכים את 4 הקלפים, שהקלפים האלה כחולים. ואז בעצם מה שאתם עושים, זה אתם מראים להם שכל החבילה אדומה. כן, קסם שצריך כמובן להתאמן אליו. אני עדיין לא עושה אותו 100%. כן. תודה רבה. ביי.